רגל שמאל עכשיו, לאו מסי! לאו מסי כנראה כבר לא יכבוש יותר שערים במדי פריס סן ג'רמן. ליאונל מסי, he's been suspended for 2 weeks by Paris Saint-Germain after taking an unauthorized trip to Saudi Arabia. אתמול החליט המועדון הצרפתי להשות את כוכב העל הארגנטינאי בשל נסיעה לא מאושרת לסעודיה, שגרמה לו גם להפסיד אימון בפריז. האמת היא שמסי זוכה למעט מאוד סימפתיה בבירה הצרפתית. היכולת שלו בשנתיים האחרונות התדרדרה באופן משמעותי יחסית לימי ברצלונה, וגם ההצלחות בליגת האלופות, המפעל החשוב ביותר לכולם בפריז, פשוט לא הגיעו. Moi, je suis totalement d'accord. Il a pas respecté ses engagements, comme on dit. Il devait nous ramener la Ligue des Champions, il l'a pas ramené. Il a été mauvais. Moi, je suis pas fan du personnage. Et j'attendais mieux de lui quand même. C'est pas de Messi. לאחרונה יש לא מעט דיווחים על כך שמסי ילך בעקבות הנמסיס רונלדו וישחק בעבור כסף עצום בליגה הסעודית. אפילו פורסמו סכומים של כחצי מיליארד אירו לעונה. מסי ומשפחתו הגיעו כעת לסעודיה כשגרירים מיוחדים של המדינה שמאוד רוצה לשפר את תדמיתה ועל הדרך גם לארח את מונדיאל 2030. לפני פחות מחצי שנה זכה מסי בתואר החשוב ביותר בקריירה שלו. אלוף העולם כשחקן המצטיין של נבחרת ארגנטינה במונדיאל. אך מאז נראה כי מעמדו המקצועי רק הולך ונשחק. כעת צריך לראות מה תהיה התחנה הבאה שלו, לאחר שפרויקט פריז נחל כישלון חרוץ.